אני מתכבד להזמין אל הבמה את מקבלי תואר דוקטור לפילוסופיה לשם כבוד ואת מקבלי פרס בובליק ופרס רוטברג לשנת 2011. It is now my honor to invite to the stage the recipients of the degree of Doctor Philosophiae Honoris Causa and the recipients of the Bublik Prize and the Rothberg Prize for the year 2011. אני מתכבד להזמין את מר מיכאל פדרמן, יושב ראש חבר הנאמנים, לשאת את דבריו. It's my pleasure to invite Mr. Michael Federman, Chairman of the Board of Governors, to address you. Good afternoon. I'll be speaking in Hebrew, but there are earphones and loud translations, so I hope all of you have them. נשיא האוניברסיטה, פרופסור מנחם מגידו, רקטור האוניברסיטה, פרופסור שרה סטרונזה, סגן נשיא לקשרי חוץ, מר כרמל גילון, סגן נשיא למחקר ופיתוח, שי ארקין, סגן נשיא ומנכ"ל, הגברת פילי שפירא, ועלקני הפקולטות, יושב ראש הוועד המנהל, מר איתן רף, חברי הוועד המנהל, חברי הוועד הפועל, חברי חבר הנאמנים, אורחים, חברים מהארץ ומחו"ל. וכמובן, אלה שלמענם התכנסנו היום למעמד חגיגי זה של טקס הענקת תוארי דוקטור לפילוסופיה, דוקטור למשפטים, דוקטור לפילוסופיה לשם כבוד, ומקבלי פרס בובליק ופרס רוסברג. ובני משפחותיהם הגאים, אשר ללא ספק שותפים לקבלת התוארים. ברוכים הבאים למשפחת האוניברסיטה. זה טקס חגיגי וחשוב זה, במקום כה סמלי לאוניברסיטה לירושלים וביום יפהפה זה למנוף באמת מרשים. אני נפעם וגאה לעמוד בפניכם ולברך אתכם מקרב לב, למרות אגב עליכם, ביום כה חשוב לכם. בשנה שעברה קראתי במעמד זה לראש הממשלה, שר האוצר, שר החינוך ולראש הוועדה לתכנון ותקצוב להחזיר להשכלה הגבוהה בישראל את מקומה הראוי והנכון בסדר העדיפות הלאומי. לשמחתי, התקדמנו בשנה שחלפה ועלינו על דרך שיכולה להביא אותנו ליעד הנכסף, אך עדיין הדרך ארוכה. אני תקווה שבשנה הקרובה נתקדם עוד יותר על מנת לחדש ימי ההשכלה וחשיבותה כקדם. השנה גאוותנו במיוחד נתונה לעובדה שבית הנשיא בחר להפוך אותנו, האוניברסיטה, לשותפים פעילים בקביעת התכנים והדיונים של ועידת הנשיא פונים אל המחר, אשר מתחילה מוחרתיים. 4,000 הנרשמים והמשתתפים יהפכו ללא ספק לשגרירים וידידים של האוניברסיטה העברית, הם יחשפו לעוצמתה המחקרית והחינוכית ויפיצו את שמנו ברבים. כמה סמלי שהאירוע הראשון של ועידת הנשיא, שמתקיים מחרתיים בערב, יהיה פתיחת התערוכה של האוניברסיטה על ידי נשיא המדינה מר שמעון פרס ונשיא האוניברסיטה פרופסור מנחם בן-ששון. תערוכה אשר כותרתה היא המחקר של היום למען מחר טוב יותר. כותרת זו, או אין טוב מכותרת זו, להמחיש את אשר אתם, מקבלי התוארים, מסמלים בעבודותיכם ובמחקריכם. העבודה של היום למען מחר טוב יותר.
חמות, לכם, כל המכובדים, בני משפחותיכם. חג שמח למשפחת האוניברסיטה. תודה רבה. תודה, מר מיכאל קלמן. אני מתכבד להזמין את פרופסור מנחם בן ששון, נשיא האוניברסיטה העברית בירושלים, לשאת את דבריו. Thank you, Mr. Federman. I'm now pleased to invite Professor Menachem Ben Sasson, President of the Hebrew University of Jerusalem, to address you. יושב ראש חבר הנאמנים של האוניברסיטה העברית בירושלים, מר מיקי פדרמן, חברי חבר הנאמנים, הרקטור, פרופסור שרה שפולזה, סגני הנשיא, פרופסור שי ארקין, מר קמי גלון, וגברת ליבי שפירה, המיועדים להיות דוקטורים, אלו לשם כבוד, ואלו אקדמיים, בני משפחות ואורחים מן הארץ ומחוץ על הארץ, החוגגים איתנו. דיקני הפקולטות, מורי האוניברסיטה, עובדיה, תלמידיה. כולכם חברי הקהילה האקדמית של האוניברסיטה העברית בירושלים שותפים למעמד הגדול הזה. המעמד הזה ממצה את עיקר החיים באוניברסיטה העברית בירושלים. המחקר והעמדת דורות חוקרים שיבואו, מקבלי דוקטור לשם כבוד, הם הטובים שבמדעיהם במדעני העולם, הם אישי ציבור שהמחקר והאקדמיה בראש מעייניהם, והם תומכים בה, ואחד ואחד, לפי דרכו, ברמה הגבוהה ביותר. שכולם מסיימי הדוקטורט. כן, כינוס חבר הנאמנים השנה עומד בסימן פונים אל המחר. הדמיון, הידע והחשנות. כמעט אין תחום שעסקתם בו שאיננו כלול בשלושה אלה ובמחר. הבה ונבחן אותו בזיקה למקום שאנו מצויים בו, לירושלים. לרבים נוח לעסוק לא במחר אלא באתמול של ירושלים. הוא עתיר שנים, עמים, אירועים, משקעים, האתמול חרוט בנוף הפיזי והאנושי של ירושלים, ורק מעטים נותרים אדישים לירושלים ולאתמולה. ואולם זיכרונה. הקשרים והמחויבויות לעברה של ירושלים דחפו אנשים לעצב חלומות, לסרטט את קווי האופק של העתיד בזיקה לירושלים. לדמיין, לחדש וליצור מחרים. החלומות, החזונות והשאיפות של אנשים שונים במהלך ההיסטוריה נתרגמו למעשים ולמפעלים של בנייה, יצירה ועיצוב של העיר הזו. כל האתמולים של העיר הם בעצם סיכום של כמיהות לעתיד. ירושלים היא איפה עם עיר עם נוסטלגיה חזקה למחר. אומנות, ספרות, שירה ומדע נוצרו בעיר ירושלים וזיקה עליה מתוך תחושה שלא העיר מעצבת את המחר של אנשיה, אלא אנשיה הם היוצרים את המחר שלהם ושלה. זה היה גם החזון שמי שהתכנסו כאן לפני 93 שנים, במקום שאנחנו יושבים היום, בימי הראשית של האוניברסיטה העברית, בהר הצופים, קם החזון המחודש בעיצוב המחר של החברה בישראל. והוא מתחדש ממנה ובה בכל גווני היצירה שלכם, תלמידים, חוקרים, מנהיגים. דווקא ממעמקי העבר של ירושלים, בזכות ריבוי השנים, עומק היצירה וריבוי גווניה, יוצאת גם בשורת
המחר שלנו היום. זאת לעומת כל אלה שמבקשים למצוא בירושלים, והם לא מעטים, רק דברים של אתמול. ירושלים, כמו כל מקום אחר, תהיה רלוונטית למחר ולמחר שלאחריו ולזה שאחרי אחריו, לא בזכות עבר מוזיאון מפואר, אלא בזכות רוח האדם ששואף לחולל בה את העתיד. בדרך זו עומדת ירושלים, בדרך של בנייה והיבנות בה. היא עיר המחר והמחקר לחקר הרפואה, בזכות שיתוף הפעולה של מוסדות האוניברסיטה והדסה. היא עיר המחר והמחקר של המוח בעולם, בזכות שיתוף של חוקרים מכל הפקולטאות, בניסיונות לפענח יסודותיו מן הפילוסופים ועד לחוקרי המזון. היא עיר המחר והמחקר של הננו-טכנולוגיה, בזכות הממשקים הנכונים במרכז הננו לבין יוזמות הזנק שמתרחשות בירושלים, ובהן מעורבים אתם, תלמידינו ובוגרינו. היא עיר המחר והמחקר, פורץ הדרך של מדעי הרוח הבין-תחומיים, משום שממנה יוצאים הרעיונות השושים אבני פינה ובית ספר ללימודים מתקדמים. היא עיר המחר והמחקר, המבקש להתניע מחשבה מדינית חדשה, יוזמות כלכליות, הבנה מורכבת יותר של הכוחות החברתיים הפועלים בקרבנו ובקרב שכנינו ובקרב המין האנושי כולו. עיר המחר והמחקר, הצעירה, התוססת, בזכות קריות המעונות הסטודנטיים של המהן מן הגדולות בעולם, ולקראת הבינוי לגבי סגל אקדמי צעיר. עיר המחר והמחקר התוססת, שבוגרי האוניברסיטה שבה דוחפים ומסייעים ליצירת מקומות עבודה. כן, עיר המחר והמחקר, שבה קהילה אקדמית פתוחה לכל ומשרדת את הכל, יהיו מוצאם ודעותיהם אשר יהיו. מוטלת עלינו, חברי קהילת האוניברסיטה העברית בירושלים, החובה לשבת וליצור בירושלים. ואנחנו יושבים ויוצרים בעיר הזו. כי בידינו שלנו, היכולת לעשותה לעיר המחר. וכך נעשה. אני מודה לך, פרופסור מנחם בן ססון. אתה ניגש לטקס הענקת תוארי דוקטור לפילוסופיה לשם כבוד של האוניברסיטה העברית בירושלים. אני מזמין את הנשיא ואת הרקטור של האוניברסיטה העברית בירושלים להעניק את התארים. Thank you, Professor Ben Sasson. Ladies and gentlemen, we now commence the conferring of the degrees of Doctor Philosophiae Honoris Causa of the Hebrew University of Jerusalem. I invite the President and the Rector of the Hebrew University of Jerusalem to present the degrees. It is now my honor to invite Professor Dr. Annette Chaban to come forward to receive her degree. Professor David Schumann, Director of the Martin Buber Society of Fellows in the Humanities and Social Sciences, will read the scroll in German. Am 24. November 2010 beschloss der Senat der Hebräischen Universität Jerusalem die Verleihung der Ehrendoktorwürde an Annette Chaban, Ministerin für Bildung und Forschung der Bundesrepublik Deutschland. Professor Dr. Annette Chaban ist eine bedeutende politische Führungspersönlichkeit und seit mehr als 30 Jahren in Bildung und Politik. Nach einer beruflichen Karriere bei der katholischen Studienförderungsstiftung Cousinswerk war sie Ministerin für Bildung, Jugend und Sport des Landes Baden-Württemberg. 2005 wurde sie in den Bundestag gewählt und zur
Bundesministerin für Lungenforschung ernannt. Seit ihrem Amt antritt, ist sie unermüdlich, um Fortschritte in der deutschen Bildung, Forschung und Wissenschaft bemüht, und sie unterstützt und verwandelt dabei nicht zuletzt Bereiche wie Studienförderung, frühkindliche Bildung und die Finanzierung der Forschung an außeruniversitären Einrichtungen. Ministerin Schwan ist eine große Freundin Israels und spielt bei der wachsenden Verstärkung der akademischen und kulturellen Beziehungen zwischen Deutschland und Israel eine zentrale Rolle. Sie ist ein häufiger Gast an der Hebräischen Universität, wo sie zwei Meilensteinprogramme initiiert hat, das Zentrum für Deutschlandstudien und die Mautenbucher Gesellschaft der Forschungsstipendiaten in den Geisteswissenschaften. Diese Ehrung ergeht Annette Schaban in Würdigung ihres außerordentlichen Beitrags zur Exzellenz in Forschung und Bildung sowie in Anerkennung ihrer herzlichen und treuen Freundschaft zu Israel wie zur Hebräischen Universität. The President will now present the medallion and scroll to Professor Dr. Schaban.
honor to call upon Professor Bertil Anderson to come forward to receive his degree. Professor Gadmaron, Dean of the Faculty of Mathematics and Sciences, will read the scroll. On November 24, 2010, the Senate of the Hebrew University of Jerusalem paid tribute to Bertil Anderson. Professor Bertil Anderson of Sweden is a world-renowned plant biochemist who is the president-designate of Nanyang Technological University in Singapore, which currently serves as provost. Alongside his research achievements, Professor Anderson has earned much acclaim for realizing his vision of international scientific collaboration, most notably in his position as Chief Executive Officer of the European Science Foundation. In 2010, he was awarded the prestigious Wilhelm Exner Medal for Excellence in Research and Science. Despite his international commitments, Bertil Anderson remains a regular visitor to Israel, where his ties with the Hebrew University date back almost 20 years. At both the European Science Foundation and Nanyang Technological University, he has promoted Israeli science. Indeed, the recent Memorandum of Understanding and the joint doctoral program between Nanyang Technological University and the Hebrew University offer new values for cooperation. This tribute is being paid to Bertil Anderson in recognition of his outstanding contributions to science and international science policy, and in appreciation of his unwavering friendship for Israeli science and the Hebrew University. The President will now present a medallion and scroll to Professor Anderson. Professor Dr. Alfred Havelkam to come forward to receive his degree. Professor Uven Amitai, Dean of the Faculty of Humanities, will read the scroll. On November 24th, 2010, the Senate of the Hebrew University of Jerusalem paid tribute to Alfred Havelkamp. Professor Dr. Alfred Havelkamp is a foremost scholar of medieval Europe who has redefined the historiography of the Jews in Europe and, in doing so, has transformed Jewish history into an integral part of German and European history. His studies on medieval Italy and Germany have become classics, while his keen interest in European medieval Jewish history led him to change the paradigm of academic studies and teaching in post-World War II Germany. In particular, through the establishment of the Aryeh Maimon Institute for the History of the Jews at the University of Trier, which he continues to direct, he has inspired numerous students and young researchers to explore manifold aspects of the history of the Jews. Professor Dr. Havelkamp is a devoted friend of Israel and the Jewish people. He is warmly regarded as a mentor by his many colleagues at the Hebrew University and has bequeathed this tradition of close ties to his many students. This tribute is being paid to Alfred Havelkamp in recognition of the singular contributions to the field of history and his unswerving friendship for Israel and the Hebrew University. The President will now present a medallion and scroll to Professor Dr. Havelkamp. Thank you.
It is now my honor to call upon Professor Dr. Regina Kamann to come forward to receive her degree. Professor Ronnie Friedman, Dean of the Robert H. Smith Faculty of Agriculture, Food and Environment, will read the scroll. On November 24, 2010, the Senate of the Hebrew University of Jerusalem paid tribute to Regina Kamann. Professor Dr. Regina Kamann is an internationally renowned molecular biologist whose studies of plant pathogens and plant-fungal interactions have forged new paths in phytopathology and have led to innovative approaches for curbing plant diseases. Her molecular genetics-based studies have greatly elucidated the molecular processes which lead to fungal morphogenesis and proliferation and which control fungal virulence. Indeed, through these studies and her more recent work on the functional and evolutionary analysis of effector gene families, Regina Kamann has created a new paradigm for modern plant pathology. Studies are the basis of environmentally conscious methods to combat plant disease. Regina Kamann is a frequent visitor to the Hebrew University, where she serves on the advisory board of the Otto Warburg Minerva Center for Agriculture Biotechnology at the Robert H. Smith Faculty of Agriculture, Food and Environment. She graciously shares her expertise with the center and is an unwavering advocate of its activities in Germany. This tribute is being paid to Regina Kamann in recognition of her outstanding contributions to molecular phytopathology and her support to science at the Hebrew University. The President will now present the medallion and scroll to Professor Dr. Kamann. Frances Katz to come forward to receive her degree. Professor John Gull, Dean of the Paul Bearwald School of Social Work and Social Welfare, will read the scroll. It is my honor to call upon Trevor Pears to come forward to receive his degree.
Professor Barak Medina, Dean of the Faculty of Law, will read the scroll. On March 9th, 2011, the Senate of the Hebrew University of Jerusalem paid tribute to Trevor Peirce. Trevor Peirce is a respected philanthropist and business leader who has devoted his time, energy, and resources to furthering the values of social justice and responsibility through numerous academic, social, and civic programs in Britain, Israel, and the developing world. He is the executive chair of the Peirce Foundation, which he established with his brother Mark and David. In Britain, the Peirce Foundation has made influential contributions to educational programs that build understanding between people of different backgrounds. In Israel, the foundation has helped to address societal disparities through support for organizations that promote equal opportunities for Israel's Arab citizens. The Peirce Foundation is a strategic partner of the Hebrew University in harnessing Israeli knowledge and expertise to help address major challenges facing the developing world. Indeed, the Peirce Scholars Program has enabled dozens of students from Africa and Asia to attend the university's world-class international graduate programs in public health and agriculture. This tribute is being paid to Trevor Peirce in recognition of his outstanding commitment to social justice and in gratitude for his profound friendship for Israel and the Hebrew University. The President will present the medallion and scroll to Mr. Peirce. Now my honour to call upon Sir James Wolfenson to come forward to receive his degree. Professor Dan Galai, Dean of the Jerusalem School of Business Administration, will read the scroll. March 9, 2011, the Senate of the Hebrew University of Jerusalem paid tribute to Sir James D. Wolfenson. Sir James Wolfenson, the former president of the World Bank, is a highly respected figure in the worlds of finance, international development, and diplomacy. During his two terms at the World Bank, he spearheaded a landmark change in approach, focusing on human development and ensuring debt relief for the world's poorest countries. He is involved in extraordinary wide range of arts, education, and humanitarian causes, and has been decorated by more than 10 governments. In 2005, Sir James was appointed the quoted special envoy for the Gaza disengagement, bringing his characteristic insight and wisdom to the diplomatic arena. His concern for Israel also find expression in his involvement with the Hebrew University, where he has established student scholarship in honor of his late father, Hyman. Earlier this year, Sir James was awarded the Truman Peace Prize by the university's Harry S. Truman Research Institute for the Advancement of Peace. This tribute is being paid to Sir James Wolfenson in recognition of his outstanding contributions to human welfare and in appreciation of his unwavering friendship for Israel and the Hebrew University. The President will present the medallion and scroll to Sir James. And
אני מתכבד להזמין את פרופסור עדה יונת לקבל את התואר. פרופסור ישעיהו ארטין, סגן הנשיא למחקר ולפיתוח, יקרא את המגילה. ביום ג' בניסן תשס"ח, סנאט האוניברסיטה העברית בירושלים חלק כבוד לעדה יונת. פרופסור עדה יונת היא חוקרת דגולה בתחום הביולוגיה המבנית ומדענית פורצת דרך שהקדישה את מיטב שנותיה לפענוח מבנה הריבוזום. פרופסור עדה יונת דבקה במחקרה בהתמדה ובלא לאות, שעה שמדענים בעולם הטילו ספק בסיכויי הצלחתה, והגיעה להישגים מרחיקי לכת. בשנת 2009 הוענק לה פרס נובל בכימיה על תרומתה הייחודית להבנת המבנה והתפקוד של הריבוזום. להבנת המבנה והתפקוד של הריבוזום הקומפלקס שבעזרתו התא מייצר חלבונים. עדה יונת נולדה בירושלים. בתום שירותה הצבאי למדה באוניברסיטה העברית כימיה לתואר בוגר וביופיזיקה לתואר מוסמך. את לימודי הדוקטור סיימה בהצטיינות במכון ויצמן למדע, ולאחריכם יצאה לבית"ר דוקטורט בארצות הברית. היא פרופסור במכון ויצמן למדע, חברה בוועדות לאומיות ובינלאומיות למאיצי על, יועצת לממשלות וחברה באקדמיה הלאומית למדעים של ישראל ובאלו של ארצות הברית והאיחוד האירופי. בסוף שנות ה-70 החלה פרופסור יונת לחקור את הריבוזום, קומפלקס מולקולרי זעיר הבנוי מחלבונים ומחומצות גרעין שתפקידו לתרגם את הצופן הגנטי לחלבונים הבונים את התא החי. פרופסור יונת השתמשה בטכניקה חדשה למיפוי המבנה המרחבי של הריבוזום. מחקרה החלוצי קידם את הבנת הדרך שבה הריבוזום מייצר חלבונים. עבודתה המאומצת ארוכת השנים נלמדת ומיושמת במוסדות מדע רבים בעולם, ולא בכדי זיכתה את פרופסור יונת בהכרה בינלאומית. תואר זה מוענק לעדה יונת בהוקרה על תרומתה הנכבדה למדע העולמי ועל הכבוד שהיא הנחילה למדינת ישראל ולאוניברסיטה העברית בירושלים. עתה יגיש הנשיא את המדליה ואת המגילה לפרופסור עדה יונת. To receive his degree. Professor Eran Leitelsdorf, Dean of the Faculty of Medicine, will read the scroll. On November 24, 2010, the Senate of the Hebrew University of Jerusalem pay tribute to Harald Zuhausen. Professor Harald Zuhausen has revolutionized the scientific understanding of cervical cancer through his groundbreaking research in identifying the role of viruses in transforming normal cells into cancer cells. The first ever cancer vaccine, which was developed as a result of his long-standing work, has been administered annually to some 500,000 young women throughout the world since the year 2006. Professor Zuhausen's life's work has been recognized in many prestigious awards. Most notably, the 2008 Nobel Prize in Physiology or Medicine. Harald Zuhausen is a devoted friend of Israel's scientific community who has promoted a wide range
of joint German-Israeli projects, in particular while serving as the chairman and the scientific director of the German Cancer Research Center. He played a key role in the creation of the DKFC MOST program, which has provided funding for numerous joint projects, many of them carried out by Hebrew University scientists. This tribute is being paid to Harald Zuhausen in recognition of his outstanding contributions to cancer research and public health, and in appreciation of his devoted friendship for Israel and the Hebrew University. The President will now present the medallion and scroll to Professor Zuhausen. אני מבקש מהנשיא לגשת אל הדוכן ומהרקטור לחזור למקומה. אני מבקש כעת מכל מקבלי תואר דוקטור לשם כבוד לקום, לשם החתעתם על ידי הנשיא. אני מבקש מהזוכים בפרס בובליק ובפרס רוטברג לקום גם הם לכבוד מקבלי תואר דוקטור לשם כבוד. The recipients of honorary doctorates are requested to please rise. The President will now confer upon them the degree of Doctor Honoris Causa. Recipients of the Bublik Prize and Rothberg Prize are requested to please rise as well in honor of the recipients of the honorary doctorates. Senat Universita החליט להעניק לכם תואר דוקטור לשם כבוד מטעם האוניברסיטה העברית בירושלים. ובזאת הנכם ומוכתרים בכל הכבוד והיקר הכרוכים בתואר זה. The Senate of the Hebrew University has resolved to confer upon you the degree of Doctor Honoris Causa of the Hebrew University of Jerusalem, and you are hereby invested with all the dignity and privileges pertaining to the degree of Doctor. Kindly be seated, ladies and gentlemen. אתה יוענק פרס שלמה בובליק. אני מתכבד להזמין את פרופסור אילן חט לקבל את פרס בובליק. פרופסור בת שבע קרן, יושבת ראש הרשות לתלמידי מחקר במדעים הניסויים, תקרא את המגילה. ביום י"ז בסיוון תשע"א העניקה האוניברסיטה העברית בירושלים את פרס שלמה בובליק לאילן חט. פרופסור אילן חט, חוקר מהשורה הראשונה בתחום ההדברה הביולוגית, מילא תפקידי מפתח באוניברסיטה העברית ובעולם האקדמיה הישראלי. מחקרו החלוצי והישגיו המרשימים קנו לו שם והציבו את ישראל בחזית המחקר העולמית. אילן חט, יליד חיפה, רכש את השכלתו האקדמית במיקרוביולוגיה בפקולטה לחקלאות של האוניברסיטה העברית. מחקרו עוסק בהדברה ביולוגית של מחוללי מחלות בצמחים באמצעות מיקרואורגניזמים ידידותיים לסביבה. מתוך המחקר הבסיסי פיתח תחום מחקר שלם שיש לו היבטים יישומיים וביוטכנולוגיים במחקר ובתעשייה. הוא פרסם מאות מאמרים בכתבי עת מדעיים יוקרתיים, ערך כמה ספרים בתחום מחקרו, והוא מחזיק 30 פטנטים על מחקריו והמצאותיו. הוא כיהן בהצטיינות בשורה של תפקידים באקדמיה. לאורך הקריירה האקדמית שלו הוביל פרופסור חט את האוניברסיטה העברית לקדמת המחקר הבינלאומי. הוא תרם תרומה של ממש להרחבת תשתיות המחקר באוניברסיטה, להגדלת מקורות המימון למחקר ולמיסוד קשרים
עם מכוני מחקר ומוסדות להשכלה גבוהה במדינות אחרות. בשלהי 2001 מונה לנשיאו השיעי של מכון ויצמן, תפקיד שכיהן בו כמה שנים. במרוצת השנים היה פרופסור אורח באוניברסיטאות יוקרתיות בעולם, ובהן הרווארד וקורנל. הוא הרבה לסייע בתבונתו ובכישרונותיו למוסדות ולארגונים רבים בתחומי המחקר. היה חבר בוועדות לייעוץ מדעי של האיחוד האירופי ושל נאטו, והוא חבר באקדמיה הלאומית הישראלית למדעים. על מחקריו זכה בתוארי כבוד ובפרסים לרוב, ובהם פרס רוטשילד בחקלאות, פרס המחקר על שם מקס פלאנק, פרס ישראל, פרס וולף ופרס אמת. פרס זה מוענק לאילן פרנק בהוקרה על פועלו ועל תרומתו רבת השנים למדע בארץ ובעולם. עתה יגיש הנשיא את הפרס ואת המגילה לפרופסור אילן חט. עתה יוענק פרס שמואל רוטברג לחינוך. אני מתכבד להזמין את השגריר עלי יחיא לקבל את פרס רוטברג. פרופסור יוסף זעירה, יושב ראש הרשות לתלמידי מחקר במדעים העיוניים, יקרא את המגילה. ביום י"ז בסיוון תשע"א העניקה האוניברסיטה העברית בירושלים את פרס שמואל רוטברג לחינוך לעלי יחיא. עלי יחיא, דיפלומט ואיש חינוך מן המעלה הראשונה, הטביע את חותמו על לימוד השפה הערבית בישראל והקדיש ממרצו, מתבונתו ומזמנו למען קידום השלום. לימוד השפה היה בעבורו גשר לקירוב לבבות בין יהודים לערבים ומופת לטיפוח של פתיחות וסובלנות. עלי יחיא נולד בכפר בשנת 1947 בכפר קרה, ושם הוא מתגורר עד היום. הוא למד היסטוריה ושפה וספרות ערבית באוניברסיטה העברית בירושלים וסיים בתואר בוגר. עלי יחיא רואה בחינוך ערך עליון ולפיכך הועיד לו את חייו. הוא היה מורה לשפה הערבית ולשפה העברית והעמיד תלמידים הרבה. הוא שימש סמנכ"ל אולפן עקיבא שפעל להנחלת הלשון והתרבות והקים בו את המגמה להוראת ערבית. בתקופת כהונתו הוענק לאולפן פרס ישראל על מפעל חיים בחינוך. עלי יחיא הוא האזרח הערבי הראשון שהדליק משואה ביום העצמאות. הוא היה השגריר הערבי הראשון של מדינת ישראל, תחילה בפינלנד, אחר כך שירת זמן מה בקטר ובמשלחת של ישראל לאום, ולאחר מכן מונה לשגריר ישראל ביוון. עלי יחיא פעל בלא לאות לייצג את מדינת ישראל ולקדם את ההסברה שלה גם בזמנים קשים. הוא קידם יוזמות לדו-קיום ושלום ועודד דיאלוג בין דתי. אהבת הבריות שלו וענוותנותו, ביתו הפתוח והכנסת האורחים שלו קנו להם שם. עד כה עירך אלפי איש מרחבי תבל, קצתם נציגים של ארגונים שונים. עשייתו המבורכת זיכתה אותו בפרסים ובאותות כבוד, ובהם פרס יושב ראש הכנסת, פרס ההסתדרות לדו-קיום, ופרס הסנאט האמריקאי לקידום השלום דרך שפה ותרבות. פרס זה מוענק לעלי יחיא לאות הוקרה על פועלו רב השנים ועל תרומתו ומסירותו העמוקה לחינוך. עתה יגיש הנשיא את הפרס ואת המגילה לשגריר עלי יחיא.
הנשיא והרקטור מתבקשים לחזור למקומם. אני מתכבד להזמין את פרופסור עדה יונת לשאת דברים בשם מקבלי תואר דוקטור לשם כבוד. It's my honor and privilege to invite Professor Ada Yonat to say a few words on behalf of the recipients of the honorary doctors. ואני לא מתכוונת לסיום האוניברסיטה. אני מתכוונת לסיום גן הילדים. כאן חגגנו בוגרי גן ילדים שנקרא בשם היומרני גן עולמי, גלובל קינדרגרטן, בשכונת גאולה, בירושלים. נחזור הנה שוב ולעמוד כבוגרת, אבל בצורה קצת אחרת. נהדר. זו גם לא הפעם הראשונה שאני מקבלת דוקטורט כבוד. אני רוצה להתרכז בשלוש דוגמאות. הראשונה באוקספורד, הטקס היה בלטינית, כמו לפני המון שנים, על קתדרה בבניין לפני המון שנים, תענוכה שעברה בחובות, לפניה ואחריה, סגל המדעי, מרשים עד מאוד. אני רוצה לספר לכם, דוקטורט כבוד שקיבלתי לפני חודש ויומיים באוניברסיטת ניו יורק. 25,000 בוגרים באצטדיון היאנקיז. אין לכם מושג, זה היה ממש ממש מפגן של שיגעון, הם צעקו ורקעו ברגליהם ונופסו בפקישים ושרו שירים, כל אחד בפקולטה שלו. מקסים, מעליב. לפני שלושה ימים קיבלתי דוקטורט כבוד בסין, בעיר ששמה פונג'ול. תכן שלא שמעתם את שמה, גם אני לא שמעתי עד שהייתי שם. ודוקטורט הכבוד הזה ניתן על ידי האוניברסיטה וה... מושל, כפתיחה ליריד עצום של העברה או שותפות במחקר מדעי ומחקר אפליקטיבי של אסיה, בעיקר מזרח ודרום אסיה, ארצות רבות, 4,000 ארגונים שונים שבאו למצוא דרך לשתף פעולה. גם זה היה מדהים. עם דרקונים ועם כפתנים. אי אפשר לתאר. דרך אגב, מה שגיליתי שם, מתוך 4,000 ששמעתי אליהם, שמעתי רק על תרומה ישראלית אחת של שיתוף פעולה, וזאת של חברת יישום של האוניברסיטה העברית. הפתעה נהדרת, עינת זיסמן, שהיא המנהלת, המנכ"לית של חברת יישום, הייתה שם, אפילו התנשקנו והתחבקנו. אבל אחרי כל הדברים האלה, המקום שבאמת מדבר אל ליבי, זה כאן, זאת הדוקטורט שאני מקבלת היום. אני בוגרת של האוניברסיטה העברית, וגם קיבלתי תואר מוסמך כאן, וממש קרוב לליבי, ומרגש אותי מאוד לעמוד כאן ולדבר איתכם. כשנרשמתי לאוניברסיטה העברית, לא ידעתי מה זה מדען. לא ידעתי שיש מקצוע שנקרא מדען. ידעתי שיש אוניברסיטה ויש בה מורים, ומלמדים מדע. והתלמידים יכולים להפוך להיות מורים, ויכולים ללכת לתעשייה או לעשות כל מיני תפקידים, אבל לא ידעתי שיש מקצוע שהוא מדען. למעשה, מה שבאמת רציתי לעשות אז, בתור ישראל, זה ללכת לקיבוץ, להיות קיבוצניקים. אבל בהיותי יתומה מאבי, עם אימא של
בריאותה לא הייתה כל כך איתנה, ועם ילדה קטנה בבית, היה ברור לי שאני צריכה לעזור, גם כלכלית וגם בהיותי קרובה. קיבוץ זה דבר רחוק, ואי אפשר להגיע הביתה הרבה. אז בחרתי בינתיים, כי זה מעניין, ללמוד. ולכך הגעתי לאוניברסיטה, שקיבלה אותי. קיבלה אותי אפילו למקצוע שאז נחשב מחשק ביותר. אפילו עזרה לי כלכלית, אפילו נתנה לי אפשרות להתפתח. וכך גיליתי שמדע זה באמת מה שאני רוצה, וזה באמת מה שנותן לי סיפוק. ואתם רואים, עד היום אני כאן. אז תודה רבה לכולכם שבאתם הערב. ותודה רבה לאוניברסיטה שלי. ותודה רבה למורים, מדוקטורט הכבוד, ועוד יותר למורים האמיתיים שכיבדתם אותנו. אתם שומעים? אז כל מה שנשאר לי זה לאחל לכם שתהנו ממה שלמדתם ותמשיכו, ונראה אתכם עוד. תודה רבה. Thank you, Professor Yonat. Ladies and gentlemen, thus concludes the first part of this evening's ceremony. Sofit Milvana, תשיר את השירה של חנה סמש, הליכה לקיסריה, בלחנו של דוד זהבי. ילגו את הזמרת, פול שרופל, פסנתר, ופטר ורטהיימר, בכלי שיפה. סופי מילמן, בת למשפחה ציונית, עלתה בגיל צעיר מרוסיה לישראל, ועד מהרה התגלתה כילדת פלא. ביותה בת 16 העתיקה את מקום מגוריה לקנדה, ומאז היא עושה חיל בעולם. סופי מילמן היא זמרת הג'אז המפורסמת ביותר כיום בקנדה, בארצות הברית, ביפן ובצרפת, וזוכת פרס ג'ונו היוקרתי לאלבום הג'אז של השנה. סופי, אורחת אגודת שוחרי האוניברסיטה העברית בקנדה, מופיעה בפנינו בהתנדבות, והיא גם פועלת למען המכון למחקר רפואי ישראל-קנדה, אימריק. Sophie Milman will now sing A Walk to Caesarea, lyrics by Chana Senesh, melody by David Zahavi. She will be accompanied by Paul Schroffel on the piano and Peter Wertheimer on wind instruments. Sophie Milman, ladies and gentlemen, was born to a Zionist family that immigrated from Russia to Israel when she was very young, and she was soon recognized as a child prodigy. At the age of 16, she moved to Canada, where she became an international star, acclaimed the world over. Sophie Milman is today the most famous jazz singer in Canada, the United States, Japan, and France. And this year, she won the prestigious Juno Prize for her jazz album. Sophie, a guest of the Canadian Friends of the Hebrew University, has volunteered to share her extraordinary talent with us this evening. She's also active in promoting the Institute for Medical Research Israel-Canada, IMRIC. Sophie Milman. Not quite the biggest. I don't want expectations to be that high. Joy the man, they'll love.
אני מתכבד להזמין אל הדוכן את רקטור האוניברסיטה, פרופסור שרה סטרומזה, לשאת את דבריה. ראש חבר הנאמנים של האוניברסיטה, מר מיקי פדרמן, נשיא האוניברסיטה העברית, פרופסור מנחם בן-ששון, מקבלי תארי דוקטור ודוקטור לשם כבוד, אורחים ואורחות יקרים, חבריי. בשעת אחר צהריים מאוחרת זו, שהשמש שקפחה על ראשנו עד לפני כמה רגעים, מתחלפת ברוח הקרירה, כמעט קרירה מדי של ירושלים. אולי נכון להזכיר שבראשית דרכה של האוניברסיטה, טקס הענקת תעודות דוקטור התקיים בעיצומו של החורף בחנוכה. הרשו נא לי אם כן לפתוח בדברים שאמר בשישה לדצמבר 1945, נר שביעי של חנוכה, נשיא האוניברסיטה דאז, יהודה לב מגנס, בפנותו אל מסיימי תארי תואר הדוקטור, כמותכם היום. ואני מצטטת: תהיינה דעותיכם הפוליטיות, מה שתהיינה, המדע מטיל עליכם את החובה הקדושה לנתח כל מצב ולשקול אותו במוזני השכל הישר, לנסות לעמוד על האמת שבדברי יריביך כי בדברי ידידיך. להיות עצמאיים בשיפוטכם את מאורעות היום, ולא להיות נגררים אחרי המשפטים הקדומים של הרחוב ושל אלה הנשענים על כתפי הרחוב. עד כאן מגנס. הדברים שזכו אז לכינוי נאום ההמרדה של מגנס נכונים היום כפי שהיו נכונים אז. ההמרדה הזאת היא נשמת אפה של האוניברסיטה כמוסד. בלעדיה אין לאוניברסיטה, להוראה ולמחקר בה ולדוקטורט שהיא מעניקה זכות קיום. תאמרו בוודאי, והרי את מתפרצת לדלת פתוחה. ולא היא, אומנם איש איננו מערער היום חלילה על חשיבות החופש האקדמי, אבל רבים הנזהרים מלהשתמש במונח חופש אקדמי, שנתפס לעתים כמסווה לפוליטיזציה של האקדמיה ושל המדע. באים דבריו של מגנס, והם שווים ומזכירים לנו. החופש האקדמי האמיתי, החופש לעסוק במדע, כלומר ללמוד, ללמד ולחקור, מבלי שגורמים דתיים או פוליטיים יתערבו בו ויצרו את צעדיו, הוא אחד הביטויים של חברה הגונה, חושבת דמוקרטית. דבריו של מגנס שווים ומזכירים לנו את אופיה, ייחודה ויופיה של ההכשרה המדעית, שמתוך ההשכלה והרוחב שהיא מעניקה, היא נעשית בית היוצר לחשיבה מעמיקה ונאורה. אתם, מקבלי תואר הדוקטור, תלמידינו ותלמידותינו עוד הבוקר, עמיתנו לעת ערב, הגעתם לסיומו הצוהל של מסלול מפרך, שבו הניתוח, השקילה במוזני השכל הישר, חיפוש האמת והעצמאות בשיפוט היו לחם חוקכם. בלעדי אלה לא הייתם מסיימים דוקטורט באוניברסיטה העברית. גורמים נוספים חברו להביא אתכם לרגע הזה. כישרון, ברק אינטלקטואלי, סקרנות, אמביציה ויכולת התמדה ותמיכה, תמיכה רבה של הסובבים אתכם. חברים, מורים, פורים ובני זוג, אפילו ילדים רכים. אבל בכל רגע שבו התקדמתם בדוקטורט, אלה היו הכלים שליוו אתכם. ניתוח, שיקול דעת, חיפוש האמת והדעת והשיפוט העצמאי הביקורתי. אתם יוצאים היום לדרכים שונות. חלקכם למסלול אקדמי באוניברסיטאות, אחרים לשירות הציבורי, לעולם העסקים והעשייה, לחינוך ולעולם הרחב של אפשרויות אחרות. בכל מקום שתלכו, אתם העידית שבעידית. בכל מסלול שתבחרו,
אתם מחוללי השינוי ומוביליו. ובכל שינוי שתובילו, ילווה אתכם כמצפן וכפלס, הקול הצלול של נאום ההמרדה של מאגנס. זה המגן עליכם מפני רדידות מחשבתית, מפני בערות וצרות אופק. זה המחייב לכבד כל אדם חושב העומד לפניכם, וזה האומר לכם לחשוב לעומק ולבד. אני מברכת אתכם עם סיום השלב של תלמידי מחקר באוניברסיטה העברית, ומאחלת לכם להמשיך ולהיות לומדים וחוקרים בעצמאות בכל מקום. פרופסור שרה סטרומזה. אתה נעניק תוארי דוקטור לפילוסופיה ודוקטור למשפטים לתלמידי האוניברסיטה העברית בירושלים. אני מתכבד להזמין את נשיא האוניברסיטה העברית להצטרף אל הרקטור לחלוקת התעודות. השנה תעניק האוניברסיטה העברית 352 תעודות דוקטור לפילוסופיה ודוקטור למשפטים. חלק מהמסיימים כבר יצאו להשתלמות בחוץ לארץ, ועל כן יקראו רק השמות של אלה הנמצאים כאן. ראשונים יוזמנו תלמידי הפקולטה למדעי הרוח, ואני מזמין את דקן הפקולטה, פרופסור ראובן עמיתי, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. לאה אונגר, חינוך. רעיה אלון, חינוך. מיכל אלטבאואר רוטניק, היסטוריה. איילה אליהו, מחשבת ישראל. איילה אליהו זכתה בציון מעולה. נטלי אקונה, לשון עברית. רחל ערד, מוסיקולוגיה. יוכבד בעירי, היסטוריה של עם ישראל. פנחס בר אפרת, היסטוריה של עם ישראל. טלי ברנר, היסטוריה של עם ישראל. יוליה גיל, חינוך. מריאנה גלפנד, לימודים רוסיים. אמיר געש, שפה וספרות ערבית. אריאלה די קסטרו ז'שינסקי, פילוסופיה. ליאור המאירי, חינוך. עירית השכל שחם, חינוך. רחל וירצבורג, ספרות כללית והשוואתית. יואל זיזנבין, יהדות זמננו. טליה חריב, חינוך. תיאסיר חדד, מוסיקולוגיה. יצחק חפודה חופי, חינוך. אליעזר טרייטל, תלמוד. נעמה יהלום מק, ארכיאולוגיה. אורנה כהן, לימודי האסלאם והמזרח התיכון. נעמה כהן הנגבי, היסטוריה.
טניה לבן, פילוסופיה. יונתן מאיר, היסטוריה של עם ישראל. יונתן מאיר זכה לציון מעולה וגם זכה בפרס בשם ברנרד אם בלומפי. אורית מנדל, חינוך. אורה מולד בזה, היסטוריה של עם ישראל. בלהה מור, לימודי האסלאם והמזרח התיכון. יעל נתיב, חינוך. חזי עמיעור, היסטוריה של עם ישראל. חגית ענבר פירסט, חינוך. סמיר פאוזי חאג', שפה וספרות ערבית. אייל פאר, חינוך. יאיר פירסטנברג, תלמוד. יאיר פירסטנברג זכה לציון מעולה. רות פישר בח, מקרא. רפאל צירקין סדן, יהדות זמננו. עירית צ'רניאבסקי, יהדות זמננו. יאנוש קובנאי, היסטוריה של עם ישראל. יבגני קוזמין, מדע הדתות. רודי קלמן, ספרנות. רות קרא איבנוב קניאל, מחשבת ישראל. פולט קרשנוביץ' שפצ'וביץ, יהדות זמננו. רינה רוזנברג, חינוך. רינה רוזנברג זכתה לציון מעולה. אלונית רניה, חינוך. סטלה סגב, היסטוריה, פילוסופיה וסוציולוגיה של המדעים. אבי שבטה, מקרא. מאיר שטרן, מוסיקולוגיה. ענת שטרן, היסטוריה. טל שנהב, לימודי האסלאם והמזרח התיכון. תודה לפרופסור ראובן עמיתי. עתה יוענקו התעודות לתלמידי הפקולטה למדעי החברה. אני מזמין את דיקן הפקולטה, פרופסור אבנר דשליט, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. אז אדרש, לימודי אוכלוסייה. חגית בוני נוח, סוציולוגיה ואנתרופולוגיה. סריאל בירנבוים, המזרח התיכון בין זמננו. שלום גל, פסיכולוגיה. אסף דוד, המזרח התיכון בין זמננו. ראול רחמן, כלכלה. נועם הופשטר, מדע המדינה. כרמל למד וייסמן, תקשורת ועיתונאות.
משה מיקי זיידמן, גיאוגרפיה. עופרה טבי, סוציולוגיה ואנתרופולוגיה. נורית כרמל, תקשורת ועיתונאות. מיכל מאור ליטני, פסיכולוגיה. שחף סלומון מילשטיין, פסיכולוגיה. מוטי סברי, סוציולוגיה ואנתרופולוגיה. זאב ג'יי פרנצמן, גיאוגרפיה. גלית קליין, סוציולוגיה ואנתרופולוגיה. אורית רונן, כלכלה. ליאת רז גירוביץ', סוציולוגיה ואנתרופולוגיה. אורי שוורץ, סוציולוגיה ואנתרופולוגיה. אורי שוורץ זכה בציון מעולה וגם זכה בפרס על שם אלכס ברגר. אהוד אודי שפיגל, מדע המדינה. תודה לפרופסור אבנר דשאלית. עדיין יוענקו התעודות לתלמידי הפקולטה למשפטים. אני מזמין את דיקן הפקולטה, פרופסור ברק מדינה, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. ליאב אורגד, משפט חוקתי. ליאב אורגד זכה בפרס על שם משה זילבר. איתי הס, משפט חוקתי. אביר קמינסקי, דיני קניין. גיא שני, דיני נזיקין. יהודית בן דרק, קרימינולוגיה. ענבל וילמוסקי, קרימינולוגיה. תודה לפרופסור ברק מדינה. עדיין הונקו התעודות לתלמידי בית הספר למנהל עסקים. אני מזמין את דיקן בית הספר, פרופסור דן גלאי, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. יבגני מוגרמן, עדי עמית, תודה לפרופסור דן גלאי. עדיין עוד כה תעודות לתלמידי בית הספר לעבודה סוציאלית ולרווחה חברתית על שם פאול ברוולד. אני מזמין את דיקן בית הספר, פרופסור ג'ון גל, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. ונדי חן, שבתאי לויט, מרם מסרווי, ציפי פרי, שמוליק שיינטוך, תודה לפרופסור ג'ון גל, ותודה לכם רפישרה, הנשיא והרקטור. סופי מילמן, תשאיר אתה את השיר "איזה עולם נפלא" בג'ורג' וייס ובוב דיל, בגרסה העברית
שהכינו מאור, כהן ואלי מוהר, השיר קרוי איזה אחלה עולם. Sophie Millman will now sing What a Wonderful World, lyrics and melody by George Weiss and Bob Thiel, Hebrew version by Maor Cohen and Eli Mova. Love me, love me, love me.
כבוד הנשיא והרקטור, אתם מוזמנים לשוב אל שולחן הענקת התעודות. עדיין עומקו התעודות לתלמידי הפקולטה למתמטיקה ולמדעי הטבע. אני מזמין את דקן הפקולטה, פרופסור גד מרום, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. אורי אדם, מדעי האטמוספירה. קלרית עזרף, קימיה. יוסף איוב, קימיה. דורון אייזנשטאט, מדעי הצמח. שמואל אייזנמן, פיזיקה. פלג אסטרחן, קימיה. דוד אסף, מדעי האטמוספירה. מיכאל אסף, פיזיקה. מיכאל אסף זכה לציון מעולה וגם בפרס על שם אהרון קציר. איתי אריאלי, מתמטיקה. לימור בן אפרים, מתמטיקה. ליאת בן מויאל סגל, נוירוביולוגיה. יהונתן בר יוסף, ביולוגיה אקולוגית. נועם בר שי, ביולוגיה אקולוגית. ויטלי גוטקין, כימיה יישומית. מיכל גילון אוהב ציון, ביולוגיה תאית. קלנית דוטן, פיזיקה. אלעד דפני, גיאולוגיה. ימית הגלילי, ביופיביה. עזרא הוך, מדעי המחשב. אסף זוהר, נוירוביולוגיה. צבי חיוקה, כימיה. צבי חיוקה זכה בציון מעולה וזכה בפרס על שם מקסימיליאן שלומיוק. בודרוס פרנסיס חלק, כימיה. חליל חמזה, כימיה. יפתח טלגן, כימיה. אורי יעקב, פיזיקה. שי ירושלמי, מדעי הצמח. ורד לוין סלומון, ביוכימיה. יניב לינדה, כימיה. רובי למברט, מדעי המחשב. סגי מגריסו, מדעי הסביבה. יזהר מדרסי, כימיה. יואב מישר, גנטיקה של יורקים ואדם. זכריה מנביץ', פיזיקה יישומית. מירב מרומה, ביוכימיה. יהונתן ניסנבוים, גנטיקה של יונקים ואדם. עינת ניסים אלירז, התפתחות והתמיינות. מוריה סגרון, מתמטיקה. נועם סביאן, פיזיקה יישומית.
נעמה פרוש, מדעי המוח. רון פרץ, מתמטיקה. רון פרץ זכה בציון מעולה. יהונתן פרצוב, מדעי המוח. גביר צילרמן, נוירוביולוגיה. ליובוב קבנובסקי, קימיה. נטלי קרבצ'נקו בלשה, חקר הסרטן. מיכאל ריסקין, קימיה. חנה שטיין, הוראת המדעים. עופר שטייניץ, ביולוגיה אקולוגית. בלה שיליבובובסקי, קימיה. ראובן שמיר, מדעי המחשב. ארז שפיר, קימיה. ליאורה שריד, מדעי המוח. תודה לפרופסור גד מרום. עדיין הונקו התעודות לתלמידי הפקולטה לרפואה. אני מתכבד להזמין את דקן הפקולטה, פרופסור אירן לייקרסדורף, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. אלה אלידה, חקר הסרטן. אלה אלידה זכתה בציון מעולה וגם בפרס על שם מקסימיליאן שלוביוק. אסנת אלשיך פרדוק, חקר הסרטן. יואב יאלי, נוירוביולוגיה. סנדרין בן חברון, אימונולוגיה תאית. תמי בר שליטה, ריבוי בעיסוק. ענבל גולדשטיין, נוירוביולוגיה. יובל גירצ'יצקי, התפתחות והתמיינות. עדי גלבוע גפן, אימונולוגיה מולקולרית. הלל גליצר, ביולוגיה מולקולרית. ניר לבודון, רוקחות. שער דוחי, רוקחות. אנדריה רובין דורנט, נוירוביולוגיה. אהוד הורביץ, רוקחות. בוריס וייסמן, רוקחות. אורן זיו, התפתחות והתמיינות. טל חגיגית, רוקחות. גל ירושלמי, ביולוגיה מולקולרית. פזית יסקה כהן, ביולוגיה תאית. נעמי כהן ארזי, כימיה תרופתית. יונית קשרמן, כימיה תרופתית. שעיה לב, נוירוביולוגיה. גלית לצר דרבקו, חקר הסרטן. אלעד לרר, גנטיקה של יונקים באדם. ענבל מישליאן, מיקרוביולוגיה. דוד מרקוס, כימיה תרופתית. רן נומה, פרמקולוגיה. אלינה נמירובסקי, כימיה תרופתית. שולמית סבן, חקר הסרטן. אבי סווד, רוקחות. ירון סויסה, התפתחות והתמיינות.
מרינה סוקולסקי, קיליה. מריה סימנובסקי, פרמקולוגיה. אילן סלע, ביולוגיה תאית. עודד עובדיה, רוקחות. עמונה אלף עלי, כימיה תרופתית. שלומית עמר פרקש, ביולוגיה מולקולרית. מיטל פורטוגל כהן, פרמקולוגיה. נטע פסח, רוקחות. שמעון פרבר, כימיה תרופתית. אריאל פריבלודה, חקר הסרטן. אריאל פריבלודה זכה בציון מעולה ובפרס על שם מקסימיליאן שלוביו. אינה פרייטמן, פרמקולוגיה. רותם קידל, חקר הסרטן. ריבה קונטיוטי, ביולוגיה תאית. אלכסנדר רובינסקי, ביולוגיה תאית. יעל ריחי, פרמקולוגיה. עידו שטראוס, נוירוביולוגיה. נילי שמעוני, חקר הסרטן. תודה לפרופסור אירן לייטרצור. עתה יונקו התעודות לתלמידי הפקולטה לרפואת שיניים. אני מזמין את דקן הפקולטה, פרופסור אדם שטפהולץ, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. אורו אופק, פרמקולוגיה. איסא ג'ובראיל אלצריע, בריאות הציבור. ליאון בילדר, בריאות הציבור. אסף וילנסקי, ביולוגיה אוראלית. פרי רסטבול, ביולוגיה תאית. תודה לפרופסור אדם שטפהולץ. עתה יוענקו התעודות לתלמידי הפקולטה לחקלאות, מזון וסביבה על שם רוברט אייץ' סמית. אני מזמין את דקן הפקולטה, פרופסור רוני פרידמן, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. אסף אייבשיץ, גנטיקה והשפחה של צמחים. נועם אלקה, הגנת הצומח. פטריסיה בוקי, הגנת הצומח. יעקב בוקסטור, מדעי הצמח. דן בן אברהם, גנטיקה והשפחה של בעלי חיים. משה בן ססון, מדעי הקרקע והמים. קרלי גרודיאץ, מדעי הצמח. אלון גליק, מדעי הצמח. צח אהרון גלאסר, מדעי בעלי חיים. יוליה דניסוב, הגנת הצומח. ורה הרשקוביץ, מדעי הצמח. יניב חכים, מדעי בעלי חיים. דנה יחילצ'יק, הגנת הצומח. ענבל כהן, אימונולוגיה מולקולרית. נווה כרמל, ביולוגיה אקולוגית. ענת לרנר, הגנת הצומח.
מתתיהו, מיקרוביולוגיה. ישי נצר, מדעי הצמח. גבריאל עדין, מדעי בעלי חיים. יוגב יסטון, מדעי בעלי חיים. חנה פרנקל, מדעי הקרקע והמים. דקלה צדקה אמיר, מדעי הקרקע והמים. שילה רוזנבסר, מדעי הצמח. מיכל שכטר, מדעי הקרקע והמים. תודה לפרופסור רוני פרידמן. בזאת תמה חלוקת התעודות למקבלי תואר דוקטור של האוניברסיטה העברית לשנה זו. מסגני הנשיא ומסגני הרקטור, חברי הוועדה המתמדת, דיקני הפקולטות ובתי הספר ויושבי ראש הרשות לתלמידי מחקר, לקום גם הם על מנת לכבד את מקבלי תואר הדוקטור החדשים. אם אפשר בבקשה לפתוח את המיקרופון לפרופסור שרה סטרוצה. מקבלי תואר דוקטור באוניברסיטה העברית תשע"א, אתם המדענים והמדעניות, החוקרים והחוקרות הצעירים, יצאתם לדרך לפני שנים מלאי סקרנות ותאבי דעת. מחקריכם שהושלמו מרחיבים ומעמיקים את הידע האנושי, פורצים נתיבות חדשות והבנת העולם הסובב אותנו, ומוסיפים נדבך ליכולת האנושית להשתמש בידע לתיקון עולם. ביצעתם את מחקריכם מתוך גישה מדעית עצמאית וביקורתית ברמה המקצועית הגבוהה ביותר, ותוך מחויבות לכללי האתיקה האקדמית. אתה, משסיימתם את חוק לימודיכם, מעניק לכם סנאט האוניברסיטה העברית בירושלים, בזכות הישגיכם, תואר דוקטור של האוניברסיטה, ובזאת אתם מוכתרים בכל הזכויות והיקר הכרוכים בתואר זה, היום י"ז בסיוון תשע"א, 19 ביוני 2011. נא לשבת. אני מתכוון להזמין את דוקטור צבי חיוקה מהפקולטה למתמטיקה ולמדעי הטבע לשאת דברים בשם מקבלי התואר. עליות וירידות, הצלחות וכישלונות,
מתחים רבים והתרגשויות. ומעל הכל, תקופה זו מלווה בהרגשת עניין וסיפור גדולה. במהלך עבודת הדוקטורט, כל אחד מאיתנו רכש ידע ומיומנויות רבות, אשר אלו הם הכוח שלנו שילווה אותנו מעתה והלאה. עם סיומה של תקופה זו, הפכנו מסטודנטים לחוקרים עצמאיים. עד כה, כעשור בחיינו, האוניברסיטה הייתה מעין בית שני, וכעת, עם סיום פרק זה בחיינו, כל אחד מאיתנו צריך להחליט באיזה נתיב הוא פונה. חלק מהמסיימים היום הצטרפו למגזר הפרטי או התעשייתי, שעסקו בייעוץ וחינוך הדורות הבאים ועוד. וחלק אחר, חלק לא מבוטל מאיתנו, מעוניין ושואף להשתלב באקדמיה בארץ ולמצוא משרה אקדמית לאחר תקופת השתלמות באוניברסיטה מובילה בחו"ל. משימה זו הולכת ונעשית יותר ויותר קשה עם צמצום המשאבים מצד המדינה וההשלכות הנלוות לכך, כגון סגירת מחלקות והאטה בפתיחת תקנים נוספים. כל אלו מונעים מחוקרים צעירים ומוכשרים בכל התחומים להצטרף לשורות האקדמיה בארץ. יחד עם זאת, בימים אלו אנו עדים להצלחות יוצאות דופן של מדענים וחוקרים ישראלים במגוון התחומים. בשנים האחרונות זכו מספר לא קטן של חוקרים ישראלים בפרס נובל לדוגמה, ביניהם חוקרים מובילים מהאוניברסיטה העברית, כמו פרופסור דניאל כהנמן ופרופסור ישראל אומן, שזכו בפרס נובל בכלכלה, וכמובן פרופסור עדה יונת, שנוכחת בטקס חגיגי זה. יאנוש קורצ'אק, רופא יהודי אשר טיפל וסייע למאות יתומים בתקופת השואה, טען שרק בעזרת השכלה העולם יהפוך לעולם טוב יותר. אני מאמין באמירה זו ומודה לאוניברסיטה העברית שפתחה בפניי את ההזדמנות. בעניין זה אני חייב לציין כי התמיכה והסיוע של האוניברסיטה היו לי לעזר רב במהלך לימודיי, ובטוחני כי יש מספר לא מבוטל של סטודנטים שנעזרים ונתמכים על ידה, ובכך למעשה מבטיחים לעצמם עתיד טוב יותר. לסיום, מאחל אני לכל אחד ואחת מאיתנו המון הצלחה בהמשך הדרך בכל אשר נפנה. וכמובן, בשם כולנו אני רוצה להודות לאוניברסיטה העברית על ההזדמנות שנפלה בחלקנו, ואני מקווה שתמשיך לפתוח שעריה לצעירים רבים נוספים מצד הסטודנטים, אך גם לחוקרים מוכשרים. אני רוצה להודות בשם המסיימים לכל המנחים והמנחות אשר הדריכו אותנו והשקיעו רבות בכל אחד ואחת מאיתנו. וכמובן, אנו מודים לכל המשפחות והחברים שתמכו בנו והאמינו בנו לכל אורך הדרך, גם כאשר היה קשה לראות את האור בקצה המנהרה. תודה רבה לכולכם. תודה לדוקטור צבי חליפה על דבריו. לקום לשירת התקווה. Please rise for the singing of Hatikva. Thank you.
נזכר לוועדת המוזמנים לקבלת פנים לכבוד מקבלי תוארי הדוקטור ברחבה על שם סטנלי לנגנדורף שמעל היציאה מהאמפיתיאטרון. You're all invited to the Stanley Langendorf Plaza above the amphitheater for a reception in honor of the recipients. Thank you. Shalom.